למה קורה שממפלגת ש"ס יושבים בוועדת האתיקה. קבלו את הטרלול הבא. מי שעם ישראל צופה בי לאורך השנה וחצי האחרונות יודעים שאני יושבת כאן במליאה מתחילתה ועד סופה, גם כשזה משמים ומשעמם, ואני שומרת על כבודם, אני שומרת מאוד על כבודה של המדינה הזאת ועל כבודם של חיילינו. על הדרך סופגת פה השפלות, החפצות, ביזיונות, שאני לא חושבת שאי פעם היו בכנסת ישראל. אני לא נהגתי להתלונן, כי בעיניי זה בכייני מאוד. עד שחדש תעל הגיש תלונה סדרתית עליי, ובין השאר, איימן עודה, שאני קוראת לו תומך טרור שמעביר כסף לרש"פ, אמרתי לו את זה פעם אחר פעם, עומד כאן בדוכן הכנסת, אני מראה לו ומציגה לו שכפר קאסם מחזיקים דגלים של חמאס ונשקים, כשהוא מדבר פה ביפות נפש שלו. שימו לב על מה אני מורשעת. אחרי שאיימן עודה אומר לי את הדבר הבא, אני חייבת להקריא לכם, כי תראו איך ינון אזולאי, חבר הכנסת, יו"ר ועדת האתיקה, שבעיניי לא מתאים להיות יו"ר ועדת האתיקה, אם זה מה שהוא עשה. כי אני מקריאה לכם את הפרוטוקול הבא. אומר איימן עודה, אומר למירב בן ארי, תתביישי, היא אומרת לו, אני אתבייש. קצת אחריות, איימן עודה אומר לה. אני אומרת לו, אבל בכפר קאסם, אני מראה לו את הסרטון. היו"ר אומר לי, אל תתקרבי, לא להתקרב. ואז איימן עודה אומר לי את הדבר הבא. וואחד מג'נונה, וואחד מדרובה, אומר איימן עודה. ינון אזולאי לא כתב את זה בהחלטה שלו, כי הוא פשוט לא קרא את הפרוטוקול. ינון אזולאי, אחרי שוועדת האתיקה לא אמורה להתכנס בזמן מלחמה, הוא חיפש יהודייה ימנית, כדי שגם ביהודיות ידונו כאן בכנסת. ואמרתי לו את זה. ופניתי, וביקשתי דחייה, לא נתנו לי. קבלו, קבלו מה אומר לי איימן עודה. חכו, חכו. אומר לי, ככה. הנה, אני אראה לכם את הציטוט. רוח מינון, רוח מינון. אני אומרת לו, רוח, תגיד לאחותך, אויב שלי. רוח מינון, רוח מינון, הוא ממשיך בערבית. אני אומרת לו, אויב שלי, תפי עליך. ואני אומרת לכם, אמרתי לאיימן עודה, תפי עליך, אתה אויב שלי. כי הוא אויב שלי, הוא תומך טרור. הוא עמד כאן בכנסת ואמר שהוא מחכה ומקווה שבבית הדין בהאג יקבעו שישראל עשתה פשעי מלחמה. מה עושה יושב ראש ועדת האתיקה? בואו נחשוב ביחד מה הוא עושה. נותן לי עונש. שני ימים, אני לא יכולה לדבר במליאה, יש לכם שקט, שלישי רביעי אני לא באה. לא תראו אותי כאן, לא אפריע לכם. ואתם יודעים מה שמדהים, מה שמדהים מיקי, אדוני היו"ר לשעבר, אי אפשר לערער על ההחלטה הזאת. רציתי להביא את זה בפניכם להחלטה, אבל זה עונש לא חמור, רק אם זה ארבעה ימים מותר לי לערער, אם זה רק יומיים אסור לי לבוא בפניכם ולטעון את זה. רגע, רגע. אחמד טיבי, אני רוצה להקריא לכם משהו, חכו, זה לא הסוף. אחמד קיבל יותר ממך. וואו, תודה אדוני היו"ר, בוא אני אראה לך מה ההבדל, בוא אני אראה לך מה זה להיות עדר. הנה, מה זה להיות עדר, לחשוב כמו כולם בלי לדעת העובדות. קבל את הדבר הבא, אדוני. תודה רבה. כי זה מה שהיה עדיף שלא תעיר. תודה רבה. היה עדיף שלא תעיר, פשוט מאוד. תודה רבה. אני רוצה להעביר לכם. תודה רבה. רגע, אני רוצה, שנייה, אתה הפרעת לי, שתי שניות. לא שתי שניות, זה היה חמש שניות. שתי שניות הפרעתי לי. אומר לי היו"ר, שאחמד טיבי קיבל יותר. אחמד טיבי, מג'נונה מדרובה, חולת נפש, קחי את הכדורים, לא לקחת כדורים. את חולת נפש, כל עם ישראל שונא אותך, מתאהבים אותך, לא מתאהבים אותך, עומד פה. ואתם יודעים מה הכי עצוב? תודה רבה. אני אומרת לכם, חברי הכנסת, לא משנה מי עמד פה, וגלעד קרי ודי, אם מישהו מעליב פה מישהו, אני לא אתן לעלבון לעבור. גם אם זה יהיה כלפיכם, אם אתם אופוזיציה או כלפי קואליציה, לא, אני לא מאמינה בעלבונות כשיטה. אבל אני אומרת לכם שאפשר לספור על שתי אצבעות את חברי הכנסת שהגנו עליי. ואתה, אדוני, ינון אזולאי, יו"ר הוועדה, ואריה דרעי, יו"ר תנועת ש"ס, תגידו לי, אתם אנשי ימין? רבה. אתם מבינים מה זה תומכי טרור? רבה. אתם מבינים מה זה להרכין ראש בפני טרור, תומכי כן. טרור? זה חילול השם, תדעו לכם. העובדה שאתם נתתם כאן תיעדוף לתומכי טרור, רבה. זה חילול השם. רבה. אני חייבת לומר לכם, תתביישו לכם. תודה רבה. תעשו בדק בית סוף כל סוף על ההתנהלות הזאת. נא לרדת. עם ישראל רואה לכם. נא לרדת. חבר הכנסת סימון דוידסון.